שאני אצליח לספר את הסיפור בשלמותו. יש קושי לבחור מה לספר, כי זמן הנסיעה מכאן למקום שבו אני יורד הוא קצר, אז אני אספר סיפור שאתם מכירים אותו אולי מצפת, שכשהפלמ"ח הגיע לצפת, אז רבני צפת אמרו שבזכות המעשה צפת ניצלה, המעשה והנס צפת ניצלה. מה זה זכות המעשה והנס? המעשה זה שרבני צפת אמרו תהילים, והנס זה שהפלמ"ח הגיע. אז אני בעוונותיי הייתי גם שותף לחיפושים של נעדרים אחרי מלחמת יום כיפור בקו המעוזים. אחד המעוזים שנקרא חיזיון, שהיה על גשר הפרדן, היו בו הרבה נעדרים, והמצרים נתנו להיכנס רק לרב ולסגנו. הרב היה אז הרב פירון, וסגנו היה עבדכם הנאמן. המצרים שראו אותי הולך עם כובע מתחתיו כיפה ובלי זקן, שאלו אותי ואיפה הזקן, אמרתי אני נורא מצטער, אני עוד מתלמד, אני רק הסגן. וכך התחלנו לחפש, היה איתנו בחור שהיה רופא של המעוז, דוקטור אורי, וחיפוש, צריך להבין, אחי, המעוז היה לא כפי שהוא נראה במציאות שאנחנו מכירים מצילומי אוויר ומצילומים אחרים, הכל היה הרוס, ואנחנו לפני שהתחלנו את העבודה במעוז, עשינו תחקיר. ופה אני צריך לעשות משהו במאמר מוסגר. לפנינו היחידה או המרכז לאיתור נעדרים שהקים אברהם לנץ' במסגרת מחלקת היסטוריה, ואחר כך זה עבר לאקה בראשותו של יעקב הראל, הם עשו תחקירים בעזרת קציני מצח, וכל התחקירים האלה היו לענות על השאלה מה קרה לחייל שנעדר, אבל הם לא התייחסו בשום דבר לאיפה זה קרה ומתי זה קרה. ואז כשאנחנו קיבלנו את תיקי החקירות האלה, מצאנו גבב של מלל של מה קרה לנעדר. ראיתי אותו חי מתה במקום הזה, ראיתי אותו חי שם, ראיתי אותו פה, ראיתי אותו שם, אבל איפה הוא נפל, אף אחד לא ידע להגיד. ואז היינו צריכים לחזור אל העדים האלה ולתחקר אותם, ולא תמיד הם היו שמחים או לסמכו לדבר עוד פעם על הדברים, כי לפחות לחלקם היה מאוד לא נעים שהם השאירו חברים שלהם במעוזים. ואז, אבל כשבאנו וסיפרנו להם ודיברנו ודובבנו אותם, לאט לאט נפתחו וסיפרו את הסיפורים. ואני כאשר החזקתי מפה של המעוז ובאתי לעד לשאול אותו איפה היית, איפה ראית את זה, איפה ראית את זה, הם סיפרו לנו, ואנחנו ידענו כשבאנו למעוז, ידענו איפה צריך להיות כל אחד, מה גם שדוקטור אורי, שהיה רופא המעוז ונפל בשבי כשהמעוז נכבש, יחד עם עוד כמה אנשים מהמעוז, הם ידעו להגיד לנו שהם ריכזו את החללים בנקודה מסוימת. אבל את הנקודה הזאת לא ידענו למצוא. עכשיו, מכיוון שאני בעוונותיי גם איש בניין ורואה אבנים, ראיתי שבנקודה מסוימת האבנים שפוצצו מהמעוז, המעוז היה מכוסה באבנים כאלה בשכפ"ץ, שכבת פיצוץ, ראיתי שיש שם איזה מין שקערורית כזאת, והחלטתי שצריך לנסות לחפש בשקערורית הזאת, יכול להיות שזאת תעלה. ואז באמצעים מכניים הנדסיים כבדים, כלומר ידיים, מקושים, לומים ועוד חיילים נפאלים שעזרו לנו, פינינו את האבנים, ואכן מצאנו חלק מהחללים. חלק אחר מצאנו, שוב על פי העדויות, הם היו צריכים להיות על אחד הטנקים שפינה את המעוז ואת הנפגעים בו, אבל לא היה מקום על הסיפון של הטנק, אז לקחו רק את הפצועים ואת החללים השאירו קרוב לשער המעוז. גם שם היה צריך לחפור ולמצוא, כי ידענו פחות או יותר מאנשים, לא פחות, אלא ידענו בדיוק איפה השאירו אותם, חפירה קצרה הביאה אותנו למציאת הנעדרים, והמעוז הזה אין יותר נעדרים. מעוז אחר שטיפלתי בו היה מעוז מפרקת. מהמעוז הזה, שוב, תיק העדויות והסיפורים היה הכל, מה קרה, מה היה, אבל לא איפה. חזרה לכל העדים, ואז גילינו
ששני חיילים שנפגעו הורדו לבונקר המרפאה, הרופא ניסה להציל אותם אבל הם מתו לו מתחת לידיים, והוא הניח אותם מתחת למיטות שמשני צידי הבונקר, בצד של הכניסה הקרובה לבונקר הפיקוד. וטוב, זה כבר אומר שאנחנו יודעים בדיוק איפה הם, אבל כשבאנו למעוז, שוב, מאותו סיטואציה אחרי תיאום המצרים, לא בתור רב, אלא באנו שלושה חבר'ה של היחידה, מצוידים בדליים, בעיתים, בחבלים, ובאנו למעוז עם תוכנית של המעוז. אז דרך אגב, התוכנית הייתה תוכנית, אבל הקבלנים בנו מה שהתחשק להם, או מה שמפקד המעוז באותה תקופה שבנו אמר להם לבנות. עכשיו, זה היה בונקר שעשוי מפחים, מעליו היו רלסים של רכבת, מעל הרלסים היה ניילון, ומעל הניילון היה שכבת פיצוץ, הגביונים, השכפץ הזאת. עכשיו, המצרים שכבשו את המוצב פוצצו את הבונקרים. עכשיו, שפוצצו את הבונקרים, אז הניילון שבין מעל הרלסים נקרע, וחול שהצטבר בין האבנים התחיל לזרום לתוך הבונקר ומילא את כל התעלות. כמובן שהתעלות והכל היה מכוסה גם באבנים מהפיצוץ, לא ראו כלום. החזקת תוכנית, באת למקום כאילו מקום אחר. ושוב אני חוזר לאותם כישוריי של לאתר את השקעים הקטנים בין האבנים, ואני אומר לחבריי, תראו מה הניסיון, זה התעלה, הפשקע הזה זה התעלה. ושוב התחלנו להזיז את האבנים, הגענו לתעלה, אבל לבונקר רחוק, ואז הכל מלא חול. עכשיו, חול בסיני הוא יבש. אתה מוציא דלי ונשפחים שניים חזרה. מוציא עוד דלי ושוב נשפחים שניים חזרה. וככה אנחנו עובדים, מוציאים דליים עם חול, ומתקדמים לאט, לאט, לאט לתוך הבונקר. בשלב מסוים, כשכבר היינו בתוך התעלה, אז נהגנו לקשור את מי שעבד בפנים בחבל, שאם יקרה משהו נוכל למשוך אותו החוצה. אז חבר שלי שעבד בתורו בהוצאת החול מתוך המנהרה, מתוך התעלה, והוא עובד, פתאום אני מרגיש שמושכים לי בחבל. נבהלתי, קראתי לחבר השני, התחלנו למשוך אותו החוצה בחבל, יצא החוצה בחור מסריח בצורה לא רגילה, ריח שעד היום עומד לי בנחיריים, ריח של גופות אחרי חודשים שהיו במצב של ריקבון. מה מסתבר? הוא הגיע למצב שהדלי האחרון שהוא משך פתח את הפתח לבונקר והוא קיבל מכת ריח, הוא חשב שהוא מתעלף. משכנו אותו החוצה, ואז אני נקשרתי ונכנסתי פנימה. מה אני אגיד לכם, ריח כזה, אני, כמו שאמרתי, עד היום זה לא עוזב לי את הנחיריים, ואני מחטט בידיים, כן, בחול, כדי למצוא את המיטות משני צידי הפתח. ואני מוצא מצד אחד, מיטה אחת, ממשיך לחפור, ומוציאים דליים של חול כל הזמן, כן, אתה צריך להבין, כל הזמן מוציאים דליים של חול, וכל הזמן נשפך חול עלינו. אפשר היה לשתול תירס בראש שלנו. ובשלב מסוים הגעתי אל אחת הגופות, ניקיתי מסביב, הכנסתי את השקית ניילון לבנה והוצאנו אותו החוצה, משכנו בחבל, ואז נכנס מישהו אחר וגילה את הגופה השנייה, עטפנו אותה בניילון לבן והחזרנו את שני החללים הנהדרים מהמוצב מפרקת, ובמוצב הזה שוב אין נהדרים. עכשיו שקיות לבנות. אתם יודעים שמסיני לישראל בנסיעה באוטו זה שעות רבות. עכשיו, אנחנו עבדנו הרבה שעות, והרבה פעמים היינו צריכים באמצע עבודה לנסוע לתחקר אנשים בצפון. איך נוסעים? צריך לטוס. עכשיו, מה לעשות שבצהל, מי שמקבל את מקומות הטיסה זה המקורבים לצלחת ומה שיש להם הרבה ברזל על הכתפיים. אבל אנחנו אנשי האלתור, כולם ידעו מה יש בשקיות הלבנות. אז אנחנו באנו למטוס עם שקיות לבנות, וכמו שראו אותנו באים עם שקיות לבנות, אז אחרי הטסה היה מוריד את החבר'ה שפחות חשוב היה להוריד אותה, שיטוסו, והיו מעלים אותנו לטיסה לצפון,
כי חלק גדול מהעבודה שלנו, כפי שאמרתי, היה תחקור של העדים. וכשבאנו לשטח ומצאנו שהתחקור לא מדויק, או התיאור לא מדויק, היינו צריכים לחזור ולאתר עוד עדים על מנת לתחקר ולמצוא את העובדות הנכונות. עוד סיפור... כן, טוב. יש סיפור שהוא לא קשור לנעדר ישראלי. אני אתחיל אותו קצת יותר אחורה. בשיחות הפסקת האש עם המצרים, צה"ל העלה את הדרישה לאפשר לחפש נעדרים בטריטוריה שהוחזקה על ידי המצרים. והקצין המצרי שניהל את השיחות מול הקצין הישראלי לא הבין מה הישראלים רוצים לאתר את הגופות של החללים שלהם. החללים שלהם, הוא אמר לו, איפה שהוא מת, שם הוא נקבר וזה כבודו. ולקצין הישראלי, זה שמוליק אלבק, זיכרונו לברכה, היה קשה מאוד לשכנע אותו עד שעלה לו איזה רעיון משוגע בראש, והוא אמר לו ככה, אתה חוזר לקהיר בערב, תלך לחכם בשי של קהיר, לרב הראשי של קהיר, ותשאל אותו לגבי התרבות היהודית, מה חובה לפי התרבות היהודית לעשות לגופות. ואכן, אחרי יומיים הוא חזר ואמר לו, תשמע, נפגשתי עם החכם בשי, יש לכם אישור לחפש את הגופות. אבל רצו שזה יהיה בילטרלי. אבל הרי אתם לא מחפשים גופות, אצלכם מקום נפילתו הוא מקום קבורתו. זה נכון לגבי כל העם, אבל למי שמורם מהעם יש בקשות מיוחדות, ולסדאת, שהוא היה מורם מהעם, הייתה בקשה מיוחדת. אחיו החורג טס בשישיית הסוחויים הראשונים שהפציצה את ג'בל וחשיבה ואת רפידין, וכל השישייה הזאת נחתה מוקדם מדי. ואז הוא ביקש למצוא את אחיו, אמרו לו, יש לך איזה נתונים, מה מספר המטוס, מה יש לכם מהבקרה שלכם, מה אתם יודעים, והם נתנו כמה נתונים מאוד מאוד, מה שנקרא גולמיים, שקשה היה מאוד לסמוך על זה. ואנחנו קיבלנו הוראה לצאת לחפש את סדת האח. מונה צוות שמנה שלושה אנשים, קיבלו מסוק, יצאו לחפש בסיור אווירי. עכשיו צריך להבין שסיור אווירי לסיירים מהקרקע זה לא בדיוק אותו דבר. פני הקרקע מהאוויר נראים לגמרי אחרת, ומי שלא מיומן בזה יכול לעבור מעל מטוס ולא לדעת שהוא עובר מעל מטוס. וסרקו את השטח שבהם הם תחמו את ששת המטוסים ומצאו חמישה מטוסים. חמשת המטוסים שמצאו הגיעו אליהם, בדקו את המספרים שלהם, ולא, אף אחד מהם לא היה המטוס הרלוונטי. ואז הם כבר כמעט נואשים ורוצים לחזור, ממריאים מהמטוס החמישי ומחפשים, עושים עוד סיבוב, ואז אחד החבר'ה, קוראים לו יצחק יגאל, שהוא מאפיקים, שהיה ביחידה גם, אומר, רגע, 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 בואו תסתכלו למטה, יש פה מאהל בדואים עם מצנח הצירה של סוחוי, זה צבע כתום, שהצבע כתום הוא מאוד מאוד בולט. החליטו לרדת לראות, ירדו למאהל של הבדואים, ושאלו את הבדואים מאיפה המצנח, אז הבדואים אומרים להם, אווירון שראינו בשטח. שואלים אותם, תגידו, אתם יודעים להראות לנו מאיפה מצאתם את המצנח, איפה האווירון שוכב? אומרים, כן. אז הבחור שלנו אומר לגבר, אומר לו, בוא תעלה למטוס ותראה לנו למסוק ותראה לנו איפה המטוסים. אז הגבר אומר, וואלה, אני לא עולה למטוס, אני נמחף, אני מפחד. עומדת על ידו אשתו, מחזיקה תינוק קטן, והיא בלי לחשוב פעמיים, נותנת לאבא, לגבר, את התינוק, ואומר, אני משפחף, בוא, אני הולך איתכם, אני הולכת איתכם. היא עלתה על המסוק, ועשתה ניווט אווירי, שסיירי אוויר מנוסים לא יכולים לעשות אותו, והובילה אותם לששת המטוסים, אחד אחרי השני, ובאמת מצאו את המטוס של סדאת, ומצאו גם שרידים שלו,
את השעון, את האקדח, עם המספר של האקדח שהתאים למספר שהיה רשום באפסנאות המצרית. לא מצאו הרבה שרידים כי המטוס התפוצץ, אבל מצאו שרידים שבהחלט ניתן היה לדעת שזה הוא, כי גם במספרים שהיו על המטוס, גם מספרי כאן הנסה וגם מספר כיסא מפלט וגם כל מה שהיה התאים למטוס שלו. ואז באותו ערב הייתה התכנסות ברפידים והיה ויכוח בין משה דיין בקריה בתל אביב לבין שלמה אלבק ברפידים, שהוא היה נציגו של משה דיין בשטח, לבין האנשים שלנו, תוראים מושתנים כאלה שאומנם יש להם דרגות ייצוג על הכתפיים, אבל כולם יודעים שהם תוראים ולא יותר מזה. דיין לא רצה להחזיר את הגופה בלי שיקבל תמורה, ואנחנו אמרנו לו, בגופות לא סוחרים. שלח לחמך, תן להם את הגופה, תן להם את הכבוד, אנחנו מאמינים שנצליח לזכות בבונוס אחרי זה. הוויכוח הזה נמשך עד 4 בבוקר. ב-4 בבוקר דיין נשבר ואומר, טוב, תחזירו. החזירו את הגופות, את הגופה, לא ביקשו כלום. באו, עשו טקס יפה כזה עם הצדעה, עם דגל ועניינים, והקצינים המצרים אמרו תודה רבה. זה היה כבר בסוף פברואר בערך, כמעט סוף פברואר. יש עוד המון עבודה בשטח, וההסכם עם המצרים נגמר בסוף פברואר. ואז היה פה איזה יהודי אחד שקראו לו קיסינג'ר, אתם זוכרים אותו? באו לקיסינג'ר ואמרו לו, תשמע, תנסה להשתדל אצל סדאט שיעריך את ההסכם שנוכל לחפש בשטח עוד, כי יש המון מקומות שלא הגענו אליהם. והמצרים היו צריכים לאשר את ההגעה, ולא תמיד אישרו, כי לא תמיד זה היה להם נוח. בקיצור, קיסינג'ר לוקח את הבקשה, נוסע לקהיר וחוזר לארץ עם מכתב של הראיס לכל קציני הצבא המצרי. נא לתת לקצינים של צה"ל שעוסקים באיסוף הגופות להיכנס לכל מקום שהם רוצים. כמובן שזה הכל לא היה מהשמיים, אלא זה היה מהכבוד שהענקנו לו, והוא ידע להעריך את זה, וקיבלנו אישור להיכנס לשטחים המצריים. המפקדים המקומיים במצרים, המצרים, נכנסנו לתוך המערכים שהם בנו, הם כעסו והם לא רצו לתת להיכנס. היינו מוצאים את המכתב של הראיס, היו מצדיעים, נותנים לנו להיכנס. סיפור לא פשוט שבסופו של דבר השתלם מאוד. אני אמרתי לכם שהתחלנו עם מעל 350-375 נעדרים וגמרנו בתחילת יולי עם 39 נעדרים בסיני. מי יודע? מה עם מוצפי? אתה מכיר שירי אומר? השם מוכר לי אבל אני לא מכיר את האירועים. תראו, אני... תראו, אני לא עסקתי בכל העניינים שהיו בסיני, היו הרבה נעדרים. אחד האירועים, אני קיבלתי אירוע שהוא היה אחד מהגדולים של הקרבות ביום העצמאות, במלחמת יום כיפור. זה קרבות שנוהלו בשמונה באוקטובר, מה שנקרא אז מתקפת הנגד, ששלחו שני גדודים של טנקים אחד אחרי השני לכיוון גשר הפרדן. לא, לא, 19 ו-113 והגדוד של אסף יגורי חיים מדהימי זה 19, והם השאירו בשטח גם הרבה טנקים והרבה מאוד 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 אנשים, ואני טיפלתי בהחזרת הנעדרים האלה מהשטח ועבדתי על זה הרבה חודשים, והיה עליי לחץ אדיר כאשר אמרתי ללוחצים, תראו, עד שאני לא אהיה בטוח שאני כל חיי אשן בשקט ולא יבעטו אותי חלומות זוועה שזיהיתי לא נכון או פתרתי לא נכון את החידה איפה כל אחד היה, אני לא משחרר את החקירה הזאת. ובחקירה הזאת היה סיפור קטנצ'יק, כן, מישהו, הנהג של הסמגד,
אמר שזיהוי של הטנק שלו חסר לו פקק קני הסופי שמאלי והוא חטף פגיעה בתותח. ואז בסריקות שהיינו בתוך השטח המצרי אנחנו עושים בשלישיית החוד טנק ישראלי, צנטוריון, שחסר לו פקק קני הסופי ימני ויש לו פגיעה בתותח. אמרתי, בטח הוא התבלבל, ימין, שמאל, מה הבעיה, מלחמה. אבל הממצאים על יד הטנק או בתוך הטנקים לא התאימו לנתונים שהיו לנו מהטנק הזה, מהטנקים האלה, והתאים לטנקים אחרים. וכך העסק הזה התגלגל עד שבדרך מקרה הגעתי למישהו שחילץ את נהג הטנק של הסבגד שלא היה חסר הפקק עיני השמאלי. תחקרתי אותו שוב פעם, הוא התעקש על זה שחסר פקק עיני הסופי, אבל הוא אמר לי דבר נוסף, שהפגיעה היא לא בתותח, היא במקבע התותח. ואז אני יוצא לשטח, מתחיל לחפש את הטנק, והוא באמת קילומטר וחצי מדרום לציר ההתקפה. זיהינו אותו בטצה, אבל לא שיערנו שזה שייך להתקפה הזאת. ואכן זה שייך, ואז הכל הסתדר לי, ושחררתי חקירה של 42 נעדרים משני הגדודים האלה, ולגדודים האלה לא נשארו נעדרים לסיני. באחד הימים לפני הסיפור הזה היה אצלי הורה של אחד הנעדרים האלה. הוא אומר, תראה, אני יודע שאתם מוצאים הרבה, ואני הולך לכל הלוויות של החבר'ה שמוצאים אותם. ואתה יודע מה אנחנו מברכים אחד את השני? אף אחד מכם לא מעלה על דעתו. לא. שתזכה להביא את הבן לקבר. זאת בסיטואציה נורמלית, זה אין כללה יותר נורא מזאת. אבל אז זאת הייתה ברכה, באמת הוא זכה להביא את בנו לקבר. ולפני חודש, בת של אחד מהצוות של טנק הסמגד ראינה אותי לצורך תיעוד הסיפור של הסמגד והפגישה את המחלץ של הנהג עם הנהג. המחלץ היה בחור מזה סיירת שעמדו על הגבעות למעלה במוצב הברגה וצפו על הקרב וראו שהטנק הזה מתברבר בשטח. הוא לקח ג'יפ הבחור הזה, חדר, נסע במהירות מטורפת לשטח, שורץ מצרים, תפס את הנהג בסערות, העלה אותו על הג'יפ ויצא חזרה. הם לא נפגשו עד לפני חודש. זאת הייתה פגישה זיתים בלטרון, שתו הרבה דמעות. וכן, זה עד היום מרגש, ואני מודה לכם על ההאזנה.